אנחנו דיברנו דבר קודם על הנושא של הברכות. כן, אנחנו דיברנו על הנושא של הברכות. הברכות במובן שלא במובן, עכשיו יש פה דבר מאוד מוזר. אנחנו דיברנו פעם, הרבה פעם דיברנו על התועלת של העולם הגשמי שיש במצוות. זאת אומרת, למשל, לדוגמה, אנחנו הרבה מדברים על זה שהאוכל הכשר הוא יותר בריא, יש פה פחות מחלות, יש פה פחות סכנות. עכשיו, אז יש כאלה שבאים ואומרים, תראו, התורה היא ספר מאוד מאוד חכם. היא נתנה לנו הדרכה מה ראוי לאכול ומה לא ראוי לאכול. ובאמת, מי שאוכל לפי ההוראות של התורה, הוא יהיה בריא. אז אם כן, התורה היא ספר תפועה מאוד מאוד מוצלח. אז יש כאן שאלה, ואני אציג את הדבר בצורה כזאת. אם יש לבן אדם מכשיר חשמלי, ובמכשיר הזה יש כפתורים, ויש חורים, ויש פלאגים שנכנסים, ויוצאים, ועומדים, כל מיני דברים. עכשיו, אתה יש לך למשל נניח תקע ירוק, ושקע ירוק, ואתה מכניס את התקע לשקע, ובול, זה נכנס, בום, יופי. אז אתה שואל, למה התקע ירוק והשקע ירוק? פשוט מאוד. כי הם מתאימים אחד לשני, ככה. הם נכנסים טוב אחד לשני. מה המטרה שהתקע והשקע מתאימים אחד לשני, צריכים להתכנס אחד לשני? מה המטרה בזה? התשובה היא, מה פוש מה המטרה? כדי שיהיה נוח להכניס אותם. אז כל בר דעת מבין שזה שטויות. המטרה שהשקע והתקע יתכנסו אחד לשני, זה בגלל כדי ליצור איזה תכלית מסוימת, ליצור איזה חיבור של חשמל, שיפעיל את המכשיר, את המנורה, יפעיל את הדמה. אבל, שוב, כדי, המטרה היא כדי שזה יפעיל את מה שיפעיל. עכשיו, אם אני לוקח תקע ומכניס לתוך השקע, וזה לא נכנס. זה לא נכנס. למה זה לא נכנס? כי התקע הוא עבה והחורים של השקע הם קטנים. כי בתקע יש שלושה ובשקע יש רק שניים. וכולי. אז למה אי אפשר להכניס את התקע לשקע? בגלל שזה לא מתאים, או בגלל שזה לא אמור להיות. זאת אומרת, יש לי מכשיר, כדי שהמכשיר יפעל, צריך לשים את כל המתקן כראוי. צריך לשים את התקע כמו שצריך, את השקע כמו שצריך, צריך שהחוטים יהיו מתאימים. עכשיו, החוטים בנויים כך שהצורה שבה הם מתאימים, היא תהיה הצורה שבה זה נכנס הכי בקלות. אבל לא שזה המטרה. המטרה היא, אדם מפעיל מכונית, כן? אם יש משהו לא תקין במכונית, אז נדלק אור אדום. אומר לו, תקשיב, אין לך מים, אין לך יותר מדי חם, יותר מדי... כל מיני בעיות, משהו לא תקין. ואז נדלק. נדלק נורה אדומה. אז כדי לחבות את הנורה האדומה, מה אתה צריך לעשות? מה אתה צריך לעשות כדי לחבות את הנורה האדומה? אתה צריך להוסיף מים, להוסיף זה, כל מיני דברים. יבוא בן אדם וישאל, רגע, למה אתה מוסיף מים למכונית? מה עם הפרוש? אני רוצה שהנורה האדומה יכבה. יש לי פתרון יותר טוב, תנתק את המנורה, היא תכבה, שותה. המטרה היא לא שהמנורה תכבה. המטרה היא
באמת המכונית תהיה תקינה. המנורה זה סימן. מה שאני פועל כדי להוריד את הסימן, זה לא בגלל שמפריע לי הסימן. מפריע לי הסיבה. מפריע לי שהמכונית עכשיו במצב שהיא לא תקין. כן? שהיא לא מתפקדת באופן תקין. זה מה שמפריע לי. אז זה סימן. בן אדם יש לו חום. הוא לוקח כדור להוריד את החום. המטרה היא לא להוריד את החום. המטרה היא להוריד את הסיבה שגורם את החום. כן? מה קורה עם לחום? משהו לא תקין. אז חום הוא הסימן. הוא לא הסיבה. עכשיו, יש, הקדוש ברוך הוא ברא עולם. ולעולם יש תוכן. עכשיו, כשאדם חי את התוכן הנכון של העולם, אז הוא חי טוב, הוא חי נכון. הוא חי באופן מתוקן. אז שוב, המטרה היא לא שתחיה באופן מתוקן. האופן המתוקן זה רק ראיה שזה צורת החיים הנכונה. אדם לוקח מאכל. המאכל הזה מריח אותו, מושך אותו. מאכל טעים, המאכל יש לו ריח טוב, טעם טוב. למה אתה אוכל את המאכל הזה? אתה אוכל את המאכל כי הוא טעים. למה המאכל הזה, למה אתה אוכל את המאכל באמת? אני לא מדבר על הסיבה למה אתה אוכל. אבל למה אתה באמת אוכל את זה? כי הגוף שלך צריך את זה. אז למה המאכל הוא טעים? הטעים הוא הדרך שאתה מבין. זה הדרך שאתה תופס שהמאכל מתאים לגוף שלך. אם המאכל הזה יש לו ריח רע, כן, זה משהו קולקל, הוא לא מתאים לגוף שלך. את אותו מאכל מקולקל שאתה זורק לפח אשפה, הזבובים מטפלים עליו בהתלהבות, הם נהנים ממנו. למה זבובים נהנים ממנו? כי לגוף שלהם זה מתאים. להם זה מתאים. זאת אומרת, הטעם הטוב של המאכל זה הסיבה למה אתה אוכל את זה. אבל מה הסיבה באמת? כי על ידי הטעם הטוב, המאכל מתאים למערכת. אז אותו דבר זה גם במצוות. המצוות, כשאדם עושה את המצוות, הוא חי בשמחה. יש לו סיפור, יש לו צורת חיים שמחה. אבל זה לא שהמטרה היא שתשמח. המטרה היא שתגיע לעולם המתוקן. איך מגיעים לעולם המתוקן? על ידי שאתה חי נכון. איך אתה חי נכון? על ידי שאתה עושה את הפעולות הנכונות והמתאימות. והפעולות הנכונות והמתאימות הן אלה שגורמות לך להרגיש שמחה ולהרגיש סיפור. סימן שהן הפעולות הנכונות. אז עכשיו בן אדם שמברך, תשאל בן אדם חילוני, אני אגיד לך מה זה הדבר הזה שדתיים כל הזמן צריכים לחיות בלחץ. כל מאכל שמכניסים לפה צריכים לברך, צריכים לברך פה, צריכים לברך שם. אז זה לכאורה נותן הרגשה לבן אדם, שהוא חי בשיעבוד, הוא חי במסכנות, הוא חי בעול. אני אומר לך בדיוק הפוך. על ידי זה שאתה מברך, על ידי זה שאתה מסתכל על על האוכל, ואתה מברך עליו, על ידי זה אתה נהנה יותר. אתה מתענג על המאכל יותר. אז יבוא בן אדם ויגיד, אוקיי, אז הסיבה שהתורה ציפתה עלינו לברך, כדי שתתענג על המאכל? לא. אבל זו הוכחה שזו צורת החיים הנכונה. זו הוכחה שלברך זה צורת חיים אמיתית. כי עובדה שכשאדם חי בתודעה של ברכה, זה רק מביא לו יותר סיפוק ויותר שמחה בחיים שלו. זה הוכחה שזה צורת חיים נכונה. כן? זה ראייה מוכרחת אבל? כי לכאורה לא כל אמת חייב להיות טוב. בוא נגדיר את זה בצורה כזו. יש כאן שאלה. האמת היא שזה ראייה מוכרחת. אלא מה? פה צריך להבין שצריכים להסתכל על דברים במבט כולל ולא במבט פרטי.
זאת אומרת, בן אדם שירצה לראות את האושר שהתורה נותנת בצורת החיים, אני אקח למשל דוגמה, בוא ניקח דוגמה. יש מערכת חיים שהתורה קבעה את חיי האישות באופן מסוים. זאת אומרת, אישה שמתחתנת, היא נכנסת למציאות מאוד מאוד מחייבת, מאוד מאוד קובלת, כל הנושא של גט, כל הנושא של צורת החיים. עכשיו יבוא בן אדם לאישה, הצורת חיים הזאת, שהיא מאוד מאוד מחייבת, שיוצרת מאוד מאוד הגבלות, גם על האישה וגם על האיש, אבל מניח בעיקר על האישה. האם טוב או? אז מי שיסתכל על זה בעבד מאוד מאוד פרימיטיבי, תגיד מה פתאום, זה רע מאוד. היה יותר פשוט, אם היה אפשר, שברגע של אישה לא מתחשק מבעלה, היא פשוט קמה והולכת, וגמרנו, לא, בלי כל המגבלות האלה של גירושים וכל הדברים. אני הייתי אומר לבן אדם הזה, בוא, תסתכל על מערכת החיים קצת במבט יותר כולל, לא במבט מצמצם. כן? זוג נורמטיבי שמתחתן ומוליד ילדים, בעצם כובל את עצמו, כובל את עצמו ומשעבד את עצמו לחיים במשך עשרות שנים מחייו. בואו תקחו כל בן אדם נורמטיבי. כל בן אדם נורמטיבי, תיגש לבן אדם נורמטיבי, שאלו, תגיד לי, למה אתה עובד פה כך קשה? אמרו, למה אני עובד פה קשה? יש לי ילדים. יש לי ילדים, אני עובד קשה. כל בן אדם אומר ככה, יש לי ילדים, אני עובד קשה. זה נורמטיבי, אף אחד לא מעלה על דעתו אחרת. אף אחד לא חושב בכלל אחרת. עכשיו, אנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו, שבן אדם עובד בשביל הילדים. זה מובן מאליו. אין לנו בכלל שאלות על זה. כן? אבל תבינו דבר אחד, כל המערכת הזאת שבן אדם עובד בשביל הילדים שלו, בנויה על כך שכשבן אדם מתחתן, הוא ידע שהוא יוצר איזה בסיס עתידי, משהו שיחזיק מעמד שנים רבות. כן? וכדי שזה ייווצר עתידי, היה חייב להיות שהמערכת של הגבר והאישה תהיה מערכת חזקה, מערכת יציבה מאוד. עכשיו, אם אישה הייתה יודעת שהיא יכולה בקלות להתחתן ולהתגרש, היא הייתה לא כל כך חושבת הרבה לפני שהיא נכנסת לקשר עם הבן זוג שלה. היות והיא לא הייתה חושבת הרבה לפני שהיא נכנסת לקשר, אז המחויבות לדור העתידי של שני הצדדים, גם של האיש וגם של האישה, היו מאוד רופפים. כתוצאה מזה, שהאישה ידעת שהוא נכנס לקשר מאוד מאוד מחיים. אז היא חושבת על זה אלף פעמים קודם. והאיש, כדי לשכנע אותה שתסכים להתחתן איתו, חייב להתחייב לה המון התחייבויות. זה יצר את הבסיס. אני לא רוצה עכשיו לפרט בזה, כי זה לא הנושא שלנו. אבל אם היינו מתבוננים במערכת הזוגיות, היינו רואים כמה כל פרט ופרט במערכת הזאת בנוי בחוכמה נפלאה מתוך מבט על העתיד. הכל מתוך מבט עתידי. ניקח בשביל אישה. אישה, סליחה על הדיבור, אבל ראיתי פעם
אישה בהיריון. הייתם כאן? סלחו לי על השאלה. מושכת? לא. גבר שאשתו בהיריון נראה רע? לא. זאת אומרת שמצב של שוויון למצב של אישה בהיריון זה לא עובד איתו. זה לא עובד איתו. המחויבות של האישה יוצרת הדדיות הפוכה. יוצרת את המחויבות. עכשיו, כן, אפשר לכתוב בספר החוקים שבעל חייב לדאוג לאשתו כשהיא בהיריון, כמו שיש חוק שאסור לפטר אישה בהיריון. אפשר לפתור בעיות על ידי חוקים. כן, בואו תראו את כל האלפים שאין להם מה לאכול עכשיו בגלל החוקים. אפשר לפתור בעיות על ידי חוקים, אבל באמת, המוטיבציה היא לא נפתרת על ידי חוקים, נפתרת על ידי התפיסה. אז המערכת בנייה היא מערכת שבנייה כדי לגרום לגבר שיהיה לו עניין לדאוג לאישה ולעובר. אם האישה לא הייתה שומרת נאמנות בגבר, אז הגבר לא היה בטוח שהעובר הזה הוא שלו. אתם תסלחו לי על הדוגמה, באמת זה לא יפה, אבל חז"ל אומרים שאלמלא הייתה תורה, היינו לומדים מבעלי חיים. מה צריך מבעלי חיים? יש אצל מערכת קופים, שהיא קצת דומה לבני אדם, יש קבוצות של קופים שחיים בשתי צורות חיים. יש קבוצה של קופים שהיא חיה באופן של נאמנות הנקבה לזכר. זאת אומרת, הנקבה נאמנת לזכר אחד וזהו. כן? ויש קבוצות של קופים ששם הנקבה לא נאמנת לזכר. אז בקבוצה הראשונה הזכר דואג לנקבה שלו בקיצוניות. הוא דואג לה להביא לה אוכל, הוא דואג שמישהו שרק מעיז לגעת בה, נפל עליו בחמת זעם, הוא מגן עליה, הוא שומר עליה, הוא דואג לה. בחברה השנייה, אז אין דבר כזה שקוף דואג לקופה. כולם דואגים לכולם. זה מעין צורת החיים שאפלטון רצה ליצור. שתהיה חברה מעורבת. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כן? אתם, קבוצה בקרן ביד. כשאתה צריך לדאוג לעצמך באופן אישי, אתה צריך לדאוג לקבוצה. מתי אתה מכניס יותר מאמץ? אתה צריך לדאוג לעצמך או אתה צריך לדאוג לקבוצה? לעצמך. כן? אפשר לשכנע אותך שתנקה את הבית מדרש בשבת שבת. את החדר שלך אתה תנקה יותר טוב, את המיטה שלך עוד יותר טוב. אז אפשר ליצור חברה של קופים, שכל עוד כל העיסוק שלהם יהיה חלוקת בננות ובוטנים, אז אפשר ליצור חברה שתהיה בנויה בשיתופיות. אבל כשמדברים על משהו קצת יותר מפותח, אז זה לא יעבוד. זאת אומרת, הנאמנות של נקבה לזכר, היא הדבר היחיד שיוצר מוטיבציה לזכר להגן על הנקבה שלו ועל העובר שלו. מאוד, חשבון פשוט, מתמטיקה פשוטה. אם האישה הייתה יכולה להתגרש מבעלה בקלות, אז גם שם לא היה לו עניין לדאוג לה. הוא לא היה משקיע בה. לא היה לו מחויבות. לא היה מרגיש מחויבות. כן, כמו סטודנטים. חיים ככה, ככה, לא. אין משהו לחיים.
כן? תיאורטית, גבר יכול להתגרש בקלות. וזה גורם שהאישה תעשה הכל שהוא לא יצא לגרש אותה. כלומר ההפך, כאילו, אז למה שלא נעשה שהאישה, כאילו, תוך... מכיוון שהאישה כשהיא מתגרשת, היא סובלת יותר. היא לא יכולה, היא יותר תלויה. היא לא יכולה. היא לא יכולה לתפוס גבר אחר. אישה בהיריון לא יכולה לתפוס גבר אחר. גבר בגבר יכול לתפוס גבר אישה אחר. קלות. אגב, הקדוש ברוך הוא יצא עוד דברים. שאישה לא מת... אישה... לא מוכנה כל כך מהר להתמסר לגבר כמו שגבר מוכן להתמסר לאישה. הכל זה חלק מהמערכת הזאת שבנויה בחוכמה נפלאה, איזונים נפלאים. כך נבנה מבנה, נבנה עולם. אז יבוא בן אדם וישאל, אוקיי, זה המטרה? לא, זה לא המטרה. המטרות הן אחרות. וזו הוכחה שהמערכת בנויה. הוכחה. זה כמו התקע שמתאים לשקע. המטרה היא לא שהתקע יתאים לשקע. זאת לא המטרה. העובדה שהתקע מתאים לשקע, זה הוכחה. שכך, שפה החיבור הנכון. אז יש מערכת חיים. מערכת חיים של ברכות. מערכת החיים של הברכות גורמת לבן אדם שהוא אוכל, הוא נהנה מהאוכל. הוא אוכל עם תשומת לב. אני אתן לכם יצא, תנסו את זה פעם. אל תעשו את זה כשמישהו יסתכל, כי יחשבו שאתם משוגעים. אבל תלכו לחדר פעם, כשאף אחד לא רואה. תיקחו כוס מים. לא טמפו, לא קולה, לא משקה. מים, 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 מים. תדמיינו לעצמכם רגע את התחושה של מים, של שתיית מים. תברכו שהכל רק עם צומת לב על המילים. אתם תרגישו חוויה אחרת בשתיית מים. פשוט חוויה אחרת בשתיית מים. פעם אחת תנסו. תנסו פעם להגיד אשר יצר. לא בכוונה, אבל כשאני אומר בכוונה, אני לא מתכוון בכוונה במובן... הפרומרי של המסר. אלא במובן הפשוט לתאר את התחושה שאיך היינו מרגישים, או יותר נכון, איך אנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים להתענות. פשוט לומר את המילים ולשים לב אליהם, לא אני מכוון עוד פעם, לא לכוונה במובן של הפונקה, אלא פשוט אשר יצא את אדם בחוכמה. הכל מתפקד. הכל מתפקד. אני עכשיו מרגיש נהדר. היה לי לחץ. ואם משהו מתאים, יש לחץ. עכשיו הכל היה בסדר. אנשים יסתכלו על החיים אחרת. פשוט החיים יראו אחרת. וזה מה ש... עכשיו, האם זה המטרה? לא. זה קומה אחת של המטרה. המטרה האמיתית היא להגיע ל... המטרה האמיתית היא באמת לראות את אלוקים. כל מקום. לראות חוכמה אלוקית, לראות את הבורא עולם בכל מקום.
לראות את הבורא עולם בכל עלי, לראות את הבורא עולם בכל תולעת. לראות את הבורא עולם בכוס מים שאתה שותה. לראות את הבורא עולם. הברכה ניתנת לך, אתה רואה את בורא עולם בכל מקום. ואם זה מדכא אותך, אם זה מרחץ אותך, לא, זה נותן לך את המראת החיים. וככה נהנה מהחיים יותר. אמרתי לכם פעם, יש ספר בעלי הנפש, לרייבר. בספר הזה יש לו, הוא מדבר על הלכות מידה. אבל חוץ מההלכה הוא מדבר גם על, ההנהגה הראויה. אז הוא מדבר, יש לו שם קטע שהוא מדבר, מה צריכה להיות ההנהגה הראויה של בן אדם בכל נושא התענוגות. יש לו שם קטע נפלא, מסביר שהאדם צריך ליצור מציאות של סובע במעט תענוג. אני אסביר מה אני מתכוון. אישי ובורכים, אוכל בארוחת צהריים, יכול לגמור 4 שניצלים, ולא נודע כי באו את קרבן. אפילו לא שם לב. אותו בחור בדיוק, מגיע להתארח באיזה בית יפה, מכובד, שמים לו ככה על השולחן, צלחת יפה, עם חתיכת. שר, קצת ירק, קצת זכייה אדמה, הוא אוכל, הוא לא מצליח לגמור את הצלחת. אז אני שואל, מה קורה? למה אותו בחור שמסוגל בישיבה לאכול כמות הרבה יותר קיצונית, כשהוא מתארח, הוא לא יכול לאכול אותה כמות. למה? מה קרה? התשובה היא שבישיבה, תמיד את האוכל, אני לא רוצה תמיד להגיד את הישיבה, אבל אתם יודעים, בדיוק הצלחות זה לא, לא משהו, קערות הגשה וכל הדברים, הכל כזה, כמו באיבוס של פרות, שופכים. כשאתה אוכל בבית, אבל, עושה לך צלחת, אתה אוכל עם העיניים, אתה אוכל עם האף, אתה אוכל עם כל הגוף, ואני אסביר. אומר הרייבי, עיצה, אגב, זה עיצה טובה גם שומרי דיאטה. תכין לך את האוכל באופן שהוא ייראה יפה ומטובל באופן שיספק את ההנאה שלך. ואתה תסתפק במעט. אם האוכל יהיה טעים, מטובל, מריח, נראה יפה, הונח יפה על הצלחת, אתה תהיה שבע במעט. הוא אומר את זה כיצה לכל הנאות העולם. כל הנאות העולם זה ככה. אדם יעס, איך אומרים חז"ל? הרי העברים אף פעם לא סיים. הם לא רואים את האור. יש מושג. אגב, זה גם יצא לחדר. כשאתה הולך לישון, שהמיטה שלך תהיה נקייה. מה אני מתכוון נקייה? אני לא מתכוון שלא יהיה נקייה. אני מתכוון שאתה תשאל על מיטה שאין שם עיתונים מאתמול ושיערי אוכל משלשום ואת כל התיקים וכל השקיות שלא הספקת לפנות. מיטה תהיה נקייה.
לך לישון בשלווה, עם תחושה של רגיעה. אתם תראו שאדם שהולך לישון בצורה כזאת, הוא יכול לישון פחות שעות, לקום פעמים. כשאתה הולך לישון בחדר מסודר, במיטה מסודרת, מאורגן, אתה הולך לישון עם תחושה אחרת. ואז אתה ישן אחרת. אם זו המטרה שחזל ציבור להגיד ברכה לפני השינה, אני לא. אבל ברור שזה נותן את התועלת הזאת. זה הופך את החיים שלך מסודרים. עכשיו, יש בן אדם שיסתכל על חיים מסודרים כעול, בסדר, אי אפשר להשתחרר. יש בן אדם שלא מבין, לא, החיים המסודרים, הם נותנים איזה יופי, נותנות, שמחה. זה מהווה תשתית, קומה, חיים מתוקנים. המטרה היא לחיות חיים שלמים, חיים מתוקנים. המטרה היא לראות כבוד שמיים. המטרה היא להגיע לשלמות רוחנית. אבל אי אפשר להגיע לשלמות רוחנית, אם אין לך קומה ראשונה. וכשאדם חי נכון, אז כל ה... זאת אומרת, אז הכל מתאים. הכל מתאים. הכל מסתדר. לאדם לא חי נכון, הכל לא מסתדר. לכן הרשעים לא חיים שמחה אמיתית, הם לא רגועים, כי הם לא חיים נכון. וזו הנקודה מה שחשוב לשים בו. זה מה שהוא מסביר. כן הוא ליתרון החוש והרגש בנה, כי אם היו מביאים אל השיקור, כל אשר יתאבה, והוא בעניין שיחותו, יאכל וישמע ניגונים ויתחבר מי שיואב, ותחבקהו אהובתו, ויסופר לו כל זה כשירפא משיחותו, יהיה דואג ויחשוב הכל הפסד ולא רבע. מפני שלא בא לידו הנאות ההם, הוא בעניין שירגיש ויונעם בהם. אז זה הפשט, שברכה נותן לבן אדם את החוויה של הנאה ושלמות. ההזדמנות להנאה והרגשתה, ההזדמנות הכוונה היא ההכנה, שיחשוב בעדרה קודם לכם, כופה להנאה, וזה מתועלת הברכה, מי שרגיל בהן, בכוונה ובהבנה. אגב, זה מפתח לכוונת הברכות. לכוונת הברכות, שוב, בעיקר כוונת הברכות, הדגש לא צריך להיות על סכום, הדגש לא צריך להיות, סליחה, לא על הריבונו של עולם, יותר על שהכל נהיה בדברו. פשוט להתבונן, לראות. כן? יש עולם, עולם יפהפה. מפני שמציירות מין ההנאה בנפש והשבח עליה למי שנתנה, וכבר היה מזומן לידה, ואז תגדל השמחה. כמו שאתה אומר שהחיינו וקיימנו. וכבר היית מזומן למות, נודע על שכיחה. ותראה איזה רווח, נקל ויהיה קל בעיניך החולי והמוות כאשר יבוא, מפני שכבר השבת עם נפשך וראית שרווחת עם בורך. אתה ראוי להיעדר ממך כל טוב וטובך, כי עבר אתה. זה דבר מאוד מעניין. אדם שחי בתודעה שכל החיים זה הטבה וחסד, הוא לא רואה במוות אסון כל כך גדול, אבל הוא אוהב את החיים. יש פה דבר מעניין, אני רוצה שתבינו את זה. יש אנשים שלא מפחדים מהמוות כי הם לא אוהבים את החיים. אני דיברתי על זה כמה פעמים. אנשים לא אוהבים את החיים. נדמה לכם, אתם תצחקו עליהם מה אנחנו לא אוהבים לחיות. אתם לא אוהבים את החיים, אתם אוהבים את הגירוי שלכם. אתם אוהבים את האקשן,
אבל ממש ליהנות מהחיים, לחשוב על חיים, במובן הפשוט של המושג, אני חי. טוב לי שאני חי. אין את זה להרבה משהו. נושא שהיה צריך לדבר עליו הרבה בעריכות. יש ארצות בעולם ששמים יד יד הנהג תמונה של הילדים שלו. יש מיניות מיש, זה אפילו חוק. ליד התמונה, ליד ההגה, יש תמונה של הילדים. והם מוסיפים, אבא, אנחנו צריכים לחזור הביתה, משהו כזה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אז אני אספר לכם סיפור. סיפור שקרה לי. הסיפור הזה קרה לי לפני 40-50 שנה. נסעתי באוטובוס. מאחוריי ישבו שני, יש להגיד את זה, מרחכים. שני בחורים שאתה לא רוצה לפגוש אותם בלילה. הם מדברים אחד עם השני. אחד אומר לשני, אתה יודע, גם אני פעם הייתי כזה משתולל. זרקתי אבנים, שברתי שמשות, גם אני פעם הייתי כזה. עכשיו אני לא יכול, יש לי אישה, יש לי ילד, יש לי אחריות. אני אגיד לכם את האמת, אם לא הייתי מתבייש, הייתי קם, מסתובב, ונותן לבן אדם הזה משיבה. כי הבן אדם הזה לימד אותי מה זה חיים. נתן לי שיעור. כשבחור חי לעצמו, מרגיש זרוק כזה, מופקר כזה. אין לו בשביל מה לחיות. אז הוא... כן, אתם לא זורקים אותי. אתם לא משתולים. אבל... יש לי אישה, יש לי ילד, יש לחיים שלי עכשיו משמעות. החיים שלי קיבלו מימד אחר. לא בגלל שאני חייב. לא בגלל שיש מישהו שמחייב אותי, כי החוק מחייב אותי. כי אני שם בכלא, אם אני לא אעשה את זה. שהחיים שלי עכשיו קיבלו משמעות אחרת. זה כיף. זה נותן תוכן לחיים. בדיוק הפוך מה שנדמה לנו במבט הזה. זה תפילות, זה ברכות. זה מגבש צורת חיים אחרת. אז יש אנשים שלא חיים. הם חווים חיים. הם מחפשים כל הזמן גירויים כדי להרגיש את החיים שלהם. הם לא חיים. הם לא נהנים בעצם העובדה שלהם. הם לא חווים חיים. הם חווים גיבוש. יש כתוב פה כזה. אני לא יודע אם הצלחתי להסביר את עצמי נכון. אם תבינו את הדברים האלה, אז יש פה הבנה חדשה. כן. ותהיה נהנה כל ימיך. ומי שאינו על הדרך הזאת, אל תחשוב כי הנאתו אנושית. אך הנאה בהמית, איננו מבינה, כאשר אמרנו בשיקור. וכן יעלה החסיד על ליבו עניין כל ברכה, ויבין הכוונה ממנה, מה שהוא מתלה בה. נה, יצייר ויצר מאורות סדר העולם העליון, בגודל האישים מהם, בגודל תועלותם, ושהם אצל בורם כקטן ברמסים. ואם הם גדולים בינינו,
לגודל תועלותינו. כן? והראיה שהם אצל בוראם כאשר אמרתי, זאת אומרת שאצל הבורא זה לא יותר גדול ולא יותר קטן, שחוכמתו והנהגתו ויצירת הנמלה והדבורה אינה מקוצרת מחוכמתו והנהגתו בשמש וגלגלה. אך סימני החוכמה וההשגחה יותר דקים ונפלאים בנמלה ובדבורה למה שהונח מהכוחות והכלים עם קטלותם. יחשוב בזה, כדי שלא יגדלו בניו המאורות, ויסיתהו השטן בקצת דעות אנשי הרוחניות. זאת אומרת, אצל אנשים, ימינו זה פחות מצוי, אבל אנשים שראו את העוצמה של השמש והירח, יחסו לשמש והירח עוצמה ושלטון, כן, כי ראו את העוצמה שלהם. אז אנחנו צריכים להראות להם שאתם צריכים להבין שאין הבדל בין נמלה לשמש, כי בשניהם יש גילוי עצום של חוכמת הבורא. השלימות של הבורא וחוכמת הבורא מתגלים בנמלה, מתגלים בשמש, אותו דבר. זה מראה שכלפי הבורא שניהם שווים, שניהם באותו מרחק ממנו. לגבינו יש הבדל, אנחנו רואים את זה, לא נזה קטן. לגבי חוכמת הבורא אין הבדל, אין הבדל בין הגדול הקטן. טוב, אנחנו נעצור כאן, בעזרת השם, שבוע הבא, טוב. תודה רבה. טוב.